אביבון, סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב. חנוכה הוא חג טוב, סביבון, סוף סוף סוף, חג שמחה הוא לעם, נס גדול היה שם, נס גדול היה שם, חג שמחה הוא לעם, סביבון, סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון, סוף סוף סוף, חג שמחה הוא לעם, נס גדול היה שם, נס גדול היה שם, חג שמחה הוא לעם, סביבון, סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון, סוף סוף סוף, חג שמחה הוא לעם, נס גדול היה שם, נס גדול היה שם, חג שמחה הוא לעם.